ושמורת טבע. יש שם פיות שלך מהיום. נדע לנווט, נכיר את השטח הזה, נבוא לכאן למשפחה, נבקר. כן, כן. מאוד נהניתי לעבוד עלינו, לבין לנווט בשטח, ועליות וירידות, לא מוכר, מפה חדשה וכולי. אני מזמין אתכם להיכנס לאתר של האיגוד לספורט הליכוד בישראל. יש לנו המון תחרויות פה באזור גליל תחתון, עמק ישראל. תחרויות שאתם מאוד מוזמנים להגיע עם ההורים ולנווט. יש בכל תחרות כזאת מסלול עממי למשפחות קצר למתחילים. I'm the last one to fly, I'm the last one to fly.